יותר גבוהים, ולאט לאט זה יורד למטה. מצוין, בסדר, הוא יחתוך את זה כבר אחרי זה למזרות השם צדיק. אז אנחנו למדנו שיש לנו כמה סוגים של יהודים. מה זה סוגים של יהודים? אצלנו בפנים. יש לנו רשעים, צדיקים ובינונים. בסדר? נחזור קצת על העקרונות שפרקים שלמים למדנו. הצדיק זה אדם שאין לו בעצם יצר הרע. איך, למה? פרקים פרק י' בעיקר מדבר על זה. איך ולמה? הצדיק פשוט אין לו יצר רע. הוא ניצח אותו, הוא לא היה צריך כל כך להתמודד איתו, לא משנה. מה זאת אומרת שאין לו יצר רע? השכל שלו מתוקן, התפיסות שלו מתוקנות לחלוטין, אז הרגשות שלו נכונים לחלוטין. אם אדם כועס, כי משהו לא מתוקן אצלו בתפיסה. אם אדם עצוב, כי משהו לא מתוקן אצלו בתפיסה. אם אדם עושה דבר שלא שייך, כי משהו לא מתוקן אצלו בתפיסה. לא תמיד קל לדעת מה לא מתוקן בתפיסה. יש אחד שקל לו לדעת שהוא טועה בתפיסתו, הוא אומר, אוי, אני לא מצליח לשנות את התפיסה. יש אחד שאפילו לא יודע מאיפה מגיעה הבעיה. אבל בדרך כלל אצל אחד כזה שבאמת לא יודע ומנסה, גם המידות יהיו יותר מתוקנות, יותר עדינות, יותר זכות. המידות האלה, שזה הרגשות או ההתנהגות או האופי, אם נקרא לזה בשפה של העולם, הם אלה שקובעות איך האדם מתנהג. אדם שרוצה לפעול על פי תורה, אם הוא צדיק, זה כי הכל מחובר אצלו במדויק. הוא יודע את הכללים, הוא מבין את העניינים, הוא מחובר אל השם. הרשע, על פי שפת התניא על כל פנים, אנחנו לא מדברים עכשיו על ציונים של מי צדיק ומי רשע בחוץ, אנחנו מדברים על עצמנו. הרשע זה בעצם מדרגה שהכי קל להגיע אליה, הכי טבעי להגיע אליה, ומה הכוונה ברשע? זה אדם כזה, שקשה מאוד לא להיות כזה, על פי תניא, שהרע שבו יש לו יצר הרע, ולפעמים, אפילו פעם בכמה חודשים לצורך ההדגמה, הוא נופל בעבודת השם שלו. למשל, הוא כועס פעם בכמה חודשים. אוקיי? זאת אומרת, הוא לא יכול לשלוט על רגש שנמצא אצלו בפנים, אז באותו רגע הוא נפל למדרגת הרשע, כי היצר הרע שלו חזק יותר ממנו. אין לו עליו שליטה כל כך חזקה עד שהוא יכול להתגבר עליו. זה הרשע. גם, אפילו זה לא משנה אם זה, איך אנחנו נגדיר את זה בעצם, את הנפילה, על פי תורה, התורה היא מלשון הוראה. או שהוא עובר עבירה מהתורה, או שהוא עובר על עבירה מדברי סופרים, מדברי חז"ל, שהם לימדו אותנו מה טוב ומה רע, בדברים שלא כתובים בפירוש בתורה. אצל הבינוני זה אדם שגם כן יש לו יצר הרע, אבל בחיים הוא לא עובר על עבירה, לא מהתורה ולא מדרבנן, כלומר לא מדברי סופרים, לא במעשה שלו, לא בדיבור שלו, כלומר לא ייתכן שהוא יגיד דיבור רע. לא יכול להיות שיצא לו דיבור רע מהפה, רע על פי תורה, למשל לשון הרע, רכילות, משהו שהוא מוגדר כדבר רע, ואפילו לא במחשבה. זאת אומרת, אדם שהוא בדרגה של בינוני, שזה תכלית הספר הזה בעצם, הספר הזה מלמד את האדם, איך הוא יכול להיות כזה אדם? התכלית של הספר הזה זה להגיד לאדם צדיק, אף אחד לא מבטיח שאתה יכול להיות. אתה צריך להשתדל, יש פה את כל הכלים להגיד מה צריך להשתדל. אבל אף אחד לא מבטיח לאדם שהוא יהיה צדיק. אין הבטחה כזאת, זה מתנת שמיים. לאדם שהוא שלם בעבודתו. רשע, אסור להיות, פשוט אסור להיות. אין מקום לבוא ולהגיד, לא, מותר קצת פה, מותר קצת שם. רע זה לא טוב בשום צורה. אין מקום לרע. אצל אדם שרוצה לעבוד על עצמו, להיות בן אדם אמיתי וטוב וישר, ובמילים אחרות בינוני. הבינוני זה בעצם ההגדרה האמיתית, ולא הזולה, לבעל תשובה.
לאדם שכל הזמן שב אל השם ושב אל השם ושב אל השם, ולא מסתפק בזה שעכשיו שומר את התורה ואת המצוות, שם כיפה, שם כובע, שם מעיל, שם עניינים, ועטוף בצורה כזאת שיכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אני בסדר גמור. אי אפשר למדוד את זה חיצונית. רק במעשה, דיבור ומחשבה. זה הכלים שלנו למדוד באמת את עבודת השם. עכשיו, איך מגיעים להיות בינוני? אז דיברנו על זה בפרקים הקודמים, והבנו שכל אדם אמור, יכול וצריך להגיע להיות בינוני. עיקר העבודה של הבינוני זה לשלוט על הרע, על ידי מה? על ידי התבוננות. עיקר העבודה שלנו בהמשך הספר תהיה לאט לאט ללמוד איך מסתכלים. צריך להבין, הכל תלוי איך מסתכלים. אם אני מסתכל רע על מה שצריך להסתכל עליו טוב, או על מה שאפשר להסתכל עליו טוב, אז אני רואה דבר לא טוב. אם אני מסתכל טוב, אז אני רואה טוב. אני יכול לקחת את הכוס קפה הזו, ולהגיד, אוי, הקפה הזה, אני צריך אותו עכשיו שיעיר אותי. וכמה הוא נחמד לי, וכמה זה טוב שלא ישנתי מספיק, ועכשיו הקפה הזה קצת גורם להתעורר. אני יכול להגיד בדיוק, ואז אני רוצה מאוד לשתות אותו. בא לי עליו, כן? יש לי תאווה אליו. אני יכול להגיד בדיוק הפוך. אני יכול להסתכל ולהגיד, אוי, הקפה הזה, כמה הוא מזיק, כמה הוא יכול לשקר את האדם. אם הוא ישתה הרבה מהקפה, זה כבר לא יעיר אותו בכלל. וכמה הקפה הזה יכול להיות לא טעים, ויש בו כל מיני את זה, ועוד סוכר יש בפנים. והסוכר הזה מסתובב לי בתוך הדם, כל מיני, ההתבוננות יכולה להוביל את האדם לזה שהוא רוצה להתרחק מהקפה. זה דבר מחתיכת עוגה. אדם יכול להסתכל על עוגה ולהגיד, אוי, כמה העוגה הזאת יפה, איזה טעימה, איזה קצפת, איזה מרקם, איזה יופי, איזה הדר, איזה טעם. אז הוא נמשך אליה. יכול להסתכל בדיוק באותה צורה ולהגיד כמה חומרים משמרים, וכמה שומן, וכמה שהיא נמסה, היא נראית נורא, וכמה קולוריות יש בה, וכמה קולוסטרול, וכמה שקר יש בעוגה הזאת. אז לאט לאט היא פתאום נראית אחרת לגמרי, אתה מתרחק ממנה. כלומר, איך שאני מסתכל על הדברים ומתבונן בהם, כך אני מתקרב אליהם או מתרחק אליהם. ההתקרבות נקראת בשם אהבה, וההתרחקות נקראת בשם יראה. ההתרחקות מהדברים הרעים היא נקראת יראת השם. ההתקרבות לדברים הטובים נקראת אהבת השם. בסדר? זו הנקודה העיקרית. אז איך אנחנו מושלים? אמרנו שהמקום, המשכן, הנפש הבהמית, כך למדנו בפרק ט', הוא בחלל השמאלי שבלב. מישהו זוכר למה אולי? שם האדם. שם האדם, בדיוק. שם נמצא עיקר הדם, שם הדם. מה זאת אומרת עיקר הדם? הרי גם בחלל הימני יש דם. זה מין משל כזה, כן? בחלל השמאלי יוצא הדם האדום, המחומצן, אל כל האיברים. כלומר, דהיינו לבוא ולומר, משם יוצא התוקף של הגוף. בסדר? הנפש הבהמית, לכל אדם יש שתי נפשות, למי שעוד לא מכיר את השיעורים. מוסבר עליהם בעריכות כבר מפרק א' בתניא, ועד פרק ט' בעצם מתעסקים הרבה בשתי הנפשות האלה. נפש אחת היא נפש בהמית. למה היא נקראת בהמית? כי לכל יצור חי בעולם הזה יש נפש בהמית. גם הבן אדם הוא סוג של בהמה לצורך העניין הזה. פשוט יותר מפותחת. גם הציפור לעניין הזה נקראת בהמה. בהמה אין הכוונה דווקא לפרה או להבדיל מבהמה לחיה ועוף. נפש בהמית באה להגיד נפש של כל דבר שחי בעולם הזה, רוצה בעולם הזה, מתעסק עם העולם הזה. אבל ליהודי גם יש נפש אלוקית. הנפש האלוקית הזאת היא חלק ממש מהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. פה, בנקודה הזאת של הנפש האלוקית, התניא שינתה את כל חוקי הפסיכולוגיה. עם כל הפסיכולוגיה שיש בספר הזה, יש פה הרבה, כדי לדעת איך לעבוד עם הנפש הבהמית. אבל הפסיכולוגיה שייכת אך ורק לנפש הבהמית. התניא
גורמת לנו ללמוד אחרת. היא אומרת, אל תלך יותר מדי לאפיין את הנפש הבהמית, ולעשות חילוקים בתוכה, כי כיהודי יש לך נפש אלוקית. אם תלמד להשתמש בנפש האלוקית הזאת, או מה שהעם קורא בדרך כלל בשפת העולם נשמה, אם תלמד להכיר את הנשמה, לבטא את הנשמה שלך, ממילא דרכה תוכל למשול על הנפש הבהמית, ובשלב מאוחר יותר גם ללמד אותה, ולתת לה שיהיה לה תענוג בפני עצמה, ויחד איתה הנפש האלוקית והנפש הבהמית תוכל לעשות דברים נפלאים בעולם הזה. אבל בשביל זה קודם כל צריך יהיה למשול עליה. זה בעצם התכלית שלנו בעולם, של מי שלא נולד צדיק, זה להתגבר על הנפש הבהמית, שהוא כמו סוס פרא שכזה לצורך העניין. לאלף אותו בשלב הראשון, ואחר כך לטפל בו כמו סוס אהוב, שמוביל את האדם למקומות יפים, וגם הסוס בעצמו מבין עד כמה הוא זכה. אבל בשלב הראשון צריך לרסן את הסוס הזה. כן, איך כתוב? שקר הסוס לתשועה. וזה סוד. הנה, זה סמך, זה וו, וזה סמך. זה סוס. מה כתוב? שקר הסוס לתשועה. אלא איך האדם צריך לשלוט על הסוס, איך המושכות של הסוס? זה השכל שלו. כשאדם משתמש בשכל שלו כמו שצריך נכון, יש לו מושכות לשלוט על הסוס הזה, שרוצה לטור אחרי עיניכם ואחרי לבבכם ואחרי עיניכם, ולעשות מה שבא לו. אבל איך עושים את זה? איך שולטים על הטבע הזה שבחלל השמאלי שהוא כל כך טבעי? על ידי התבוננות באלוקות שמולידה את אור השם. בסדר? זה דברים שלמדנו בעצם עד עכשיו בעריכות גדולה, גדולה, גדולה. בואו נסתכל עכשיו בפנים בפרק ט"ז, ונעשה קצת סדר נוסף בדברים. פרק ט"ז. וזה כלל גדול בעבודת השם לבינונים. זאת אומרת, יש דבר שנקרא כלל גדול. מה זה כלל גדול? ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זה עמוד 42. מה הכוונה? כלל גדול בתורה, שזה דבר שאם אתה תפסת אותו, אתה תוכל על ידו לתפוס הרבה עניינים בקדושה. אותו דבר פה. מי שבא לעבוד את עבודת הבינונים, שזה בעצם כל אחד מאיתנו, העיקר בכלל הזה הוא למשול ולשלוט על הטבע שבחלל השמאלי. איך? על ידי אור השם המאיר לנפש האלוקית שבמוחו, לשלוט על הלב. כן? אמרנו בפרק י"ב, מעט אור דוחה הרבה מן החושך. נכון מאוד. איך הוא דוחה הרבה מן החושך? קצת אור מסלק המון חושך. בשטח הכמותי, זה פלא שהקדוש ברוך הוא ברא מאוד יפה. אנחנו פשוט, זה טבעי לנו. תראו כמה השטח של החדר הזה וכמה מעט מנורות. לנו אולי זה נחשב הרבה, אבל בעצם ביחס לשטח זה כלום. זה לא אפילו 1/100 מהשטחים, נראה לי שאני לא אטעה. נכון? זה לא 1/100 מהשטח ודאי. מאית אפילו פחות מזה אולי, ועדיין זה מאיר את כל החדר. אפילו שזה אור יחסית לשטח הכמותי קטן. למה? כי מעט אור דוחה הרבה חושך. שנדחה ממנו מעילה וממעילה. ויש יתרון לאור מן החושך. אז אותו דבר, אומר שלמה המלך, ראיתי שיש יתרון לאור חוכמה מן הסכלות, כי יתרון האור מן החושך. כשאדם מפעיל את החוכמה שלו, חוכמה האלוקית שלו, למדנו שחוכמה זה יכולת להתחבר להשם, להתבטא להשם, אז הוא יכול לדחות הרבה סכלות והרבה חושך של השטות של העולם הזה. אבל איך עושים את זה? על ידי כשמתבונן במוחו בגדולת אינסוף ברוך הוא, להוליד מבינתו רוח דעת. אני אסביר קצת, יש פה סכמה שקשה להבין אותה ברגע אחד. יש לנו ככה, חוכמה, בינה ודעת, בסדר? החוכמה, בינה ודעת הם נקראים בקצרה שכל. שכל זה לא מחשבה. מחשבה זה כבר נמוך יותר.
מחשבה זה מתי שכבר לאדם יש רגשות ויש מידות, והוא חושב כבר יותר מתוכנת. זאת אומרת, אחד יראה איזה סיטואציה מסוימת, באופן טבעי הוא יחשוב עליה באופן כזה. כן? כמו הציורים שעושים בכל המבדקים הפסיכוטכניים, נכון? מראים איזה ילד שאוחז איזה משהו בצורה כזאת או בצורה אחרת, נו, אתם מכירים את הדברים האלה, נכון? מה אתה חושב על הציור? רוצים לראות מה אדם חושב על הציור. מה החוכמה? מה רוצים לראות שם בעצם? מה הדרך הטבעית של האדם לחשוב בה? איך הוא מתרכז? איך הוא רואה? מספיק 3-4 ציורים כאלה כבר רואים מבנה של נפש. מבנה של אישיות. איך האדם בדרך כלל רגיל לחשוב? איזה מילים יוצאות לו מהפה? איזה מילים יוצאות לו בכתב? איך הוא מסתכל על הדבר? באיזה צורה? פסימית, אופטימית? איך הוא ניגש לזה? באיזה אופן? למה? כי זה איך שהוא חונך. איך שהוא חונך, איך שהוא תופס, איך שהוא רואה את העולם, ככה הוא ניגש לזה. כל אחד ניגש לזה אחרת לגמרי. צורה אחרת לחלוטין. ולכן, החינוך הזה שעליו אנחנו מדברים, הוא החוכמה בינה ודעת. מה שהאדם בעצם יתרכז בחוכמה בינה ודעת שלו. עכשיו, החוכמה בינה ודעת האלה הם בעצם לא דבר שנרכש ביום אחד, אלא זה דבר שדורש התבוננות גדולה. הנה, רובי, קח ספר. קח את זה. למה? קח את זה אותיות הגדולות. קח, לא משנה, אני לא צריך את האותיות הגדולות. אני גם באותיות הקטנות של הספר הזה מדקדק. שווה את זה הספר. אז חוכמה, בינה ודעת. מה זה חוכמה? חוכמה זה אותיות כוח מה. היכולת שלי לתפוס משהו שלא היה עד עכשיו. נכון, תמיד אומרים על משהו, זה לא חוכמה. גם אדם שפתר איזה תרגיל מאוד גדול, אבל כבר ידע מראש את כל הדרכים ואת כל הסעיפים איך להגיע לזה, אומרים לו, זה לא חוכמה. למה זה לא חוכמה? הוא עבד קשה ופתר והתבונן. מה זה לא חוכמה? נכון? חוכמה, למה לא? כי חוכמה פירושו השגת דבר חדש. השגת גילוי נעלה יותר. החוכמה במושג האמיתי שלה, הוא נקרא כוח מה. משהו, לתפוס משהו שאני לא מבין מהו. היכולת לתפוס דבר שאני לא מבין מהו, זה היכולת שמגיעה רק אצל אדם שיש לו ביטול. מי שאין לו ביטול והוא רוצה להבין הכל למשל לבד, הוא כבר לא בא מצד החוכמה. הוא בא מצד הבינה. הבינה זה היכולת לחפור. בסדר? יכולת החפירה. היום ברוך השם יש הרבה חפרנים, יש הרבה יכולת להרבה אנשים לעשות יכולת החפירה. ויש כאלה חופרים טוב, מוצאים אוצרות, ויש כאלה סתם חופרים. כל מיני חפירות יש, כן? אבל זה בינה. החוכמה זה בדיוק הפוך. זה יכול לתפוס מלמעלה, הופ, משהו שאני בכלל לא מבין מהו, ולתפוס אותו למטה. זה כמו יכולת ההמצאה. אדם שיש לו יכולת המצאה טובה, יש לו כישרון מבחינת מידת החוכמה שבו. אילתור? אילתור זה גם קשור לחוכמה, כן. כן, כן, כי זה היכולת של לתפוס את הדברים במהירות. הבינה זה היכולת לנתח את הדברים. כן? הלוגיקה קשורה יותר לבינה. לנתח אותם ולרדת איתם למטה. לאו דווקא בעומק הניתוח, גם בעומק הניתוח. באופן כללי, לאיש יש יותר חוכמה ביחס לאישה שלו. תמיד הוא יחפש אישה שהיא יותר בעלת בינה. לכן כתוב, בינה יתרה ניתנה באישה. האישה באופן כללי, היא תמשך יותר לגבר שיש לו בחינת חוכמה. שהוא יותר יכול, ביחס אליה כמובן, כן? להשתחרר, כן? הבינה היא מאוד מיוסדת בקרקע. מאוד רוצה שהדברים יהיו מיוסדים, מאוד מיוצבים. אבל בוודאי אצל כל אדם, בתוכו, גם איש וגם אישה, יש אצלו גם חוכמה וגם בינה, כמובן, כן? החוכמה זה יכולת לתפוס את הדבר שעליו נאמר מה. חוכמה אותיות כוח, מה? מה זה? לא יודע, אבל תפסתי חוכמה. זה כמו ברק המבריק, זה כמו שאדם יש לו איזה רעיון והוא אומר, תפסתי את הנקודה. נכון? את הנקודה. למה את הנקודה? למה אומר נקודה? כי זה עוד לא עיגול, זה עוד לא גדול, עוד לא הרחיב את זה, זה רק נקודה. תגיד לו, אתה יכול להסביר את זה?
אני אגיד לך, עדיין לא, אבל תפסתי את זה. אני אתבונן בזה קצת, אחשוב על זה, אתעמק בזה, מבחינת בינה, ואני לאט לאט ידע להסביר את זה. זה כבר בינה, לפתוח את זה, להרחיב את זה. את החוכמה מסמלת האות י', נקודה, צ'ק. את הבינה מסמלת האות A, יש לה רוחב, אורך, גובה, בטן בפנים, כן? היא מגדילה את הדברים. שהחוכמה והבינה מתחברים יחדיו, הבינה מתרכזת בחוכמה, והחוכמה משפיעה בבינה, אז נולד דבר שנקרא דעת. הדעת זה היכולת להוריד את הדברים למטה לכדי מימוש, לכדי רגש, לכדי מידות. להוליד אהבה, להתקרב למשהו, או יראה, להתרחק מהדבר הלא טוב. בסדר? זה מה שאומר לנו פה, אדמו"ר הזקן. באמת את הכל למדנו בפרק ג', אני רק אעשה לכם חזרה. אבל מי שרצה להעריך בדבר הזה שאמרתי עכשיו, יסתכל פשוט בפרק ג' בשיעורי תניא, ויוכל ללמוד לעומק יותר על חוכמה, בינה ודעת, ואולי גם שם קצת על חסד, על אהבה ויראה. אבל כשמתבונן, אותו דבר באלוקות. כאשר אדם רוצה להוליד רגש באלוקות, הוא צריך לעבור את הסדר הזה. קודם כל הוא צריך להתבונן בחוכמת השם. מה פירוש? להתבונן עוד חידוש ועוד חידוש ועוד חידוש. אדם שמתפלל היום כמו שהתפלל אתמול, יהיה לו קשה מאוד התפילה. אדם צריך להתחדש כל יום בתפילה, כמו שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו כל יום מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא כל הזמן מחדש את הבריאה מחדש. ככה גם אנחנו צריכים כל יום להתחדש בתפילותינו. כשאדם לומד לפני תפילה עוד עניין חדש, עוד נקודה שהוא לא ידע עליה לפני כן, הוא לא בא ואומר, אוקיי, אני רק אחזור על מה שאני כבר יודע, אני אעבור את התפילה, אני אסמן וי. הנה, יש כאלה, הם יודעים מתי הם מתחילים להתפלל, ובדיוק גם מתי הם מסיימים להתפלל. פה ברוך השם, אני חושב, יש כאלה שאולי ניסו, זה לא מצליח. ברוך השם, ברוך השם, תפילה דינמית. אז אם רואים שמתפללים מאוחר יותר, אין בעיה, בסדר, ברור שאנשים צריכים להגיע לעבודה. אז התחילו יותר מוקדם. אבל ברגע שהאדם יודע בעיקר מתי הוא מסיים להתפלל, זו בעיה. אדם צריך לדעת מתי הוא מתחיל להתפלל. מתי הוא מסיים, צריך להשתדל עד כמה שאפשר על כל פנים, שהתפילה תהיה כראוי, כמה שצריך, כדי שאדם יוכל באמת להתחבר לקדוש ברוך הוא מחדש. אבל בשביל זה צריך להתבונן. ומה מתבוננים? במעשה השם. אדם יש לו בחירה כל רגע ורגע בחיים שלו, אם הוא מתבונן טוב, אם הוא רואה את השם, אם הוא רואה את הטוב שבכל דבר, את האלוקות שבכל דבר, או אם חס ושלום הוא פונה אל הרע שבדבר, או אל בכלל לבלי העולם הזה. נו, לפעמים אין ברירה. אדם צריך עכשיו להתעסק בפרנסה, בכל מיני, במאכלים, בסדר, אוקיי. א', הוא אנוס, אבל הוא לא עושה את זה כי זה מה שהוא רוצה, ככה לפחות צריך להשתדל. אלא כי זה מה שצריך לעשות עכשיו. וב', ככל שאדם גדל יותר בהתבוננות האלוקית שלו, ורואה יותר ויותר בכל דבר איך שהשם מחיה אותו ומהווה אותו ונותן לו את הכוח, אז גם בדברי הרשות ודברי החולין, הוא לומד לראות אלוקות. זה חשוב מאוד. אז בואו נראה את זה עכשיו בפנים, את הלשון הזאת. איך שולטים על הנפש הבהמית? איך שולטים על כל התאוות של העולם הזה? אז הוא אומר פה האדמו"ר הזקן, העיקר הוא למשול ולשלוט על הטבע שבחל השמאלי. איך? על ידי אור השם המאיר לנפש האלוקית שבמוחו. לשלוט על הלב. איך עושים את זה? כשמתבונן במוחו, בגדולת אין סוף ברוך הוא, בגדולתו של הקדוש ברוך הוא מבחינת אין סוף, כמו שאנחנו לומדים נלמד בתניא עוד הרבה. להוליד על ידי ההתבוננות הזאת, כן? מבינתו רוח דעת ויראת השם במוחו. כשהוא מתבונן בדברים הנפלאים שהשם עושה, כמו שכותב הרמב"ם, מיד שהתבונן האדם בגדלות הבריאה, מבין עד כמה הוא בעצם קטן ביחס לבריאה, זה סוג של התבוננות שמה מוליד אצל האדם? אפסיות, נכון? קטנות. יש לו יראה מעוצמתו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר דוד המלך, מה רבו מעשיך השם.
כן? שמך, כי יראה שמך, מעשה אצבעותיך, מה האנוש כתזכרנו, נכון? אומר דוד המלך. הסתכלות כזאת מובילה את האדם למקום של אפסיות. כשאדם קצת פתאום מתחיל לחקור את העולם, מגלה, ככה הייתי איזה מחקר שעשו, ששטח, כל שטח ארצות הברית, ביחס לגלקסיה, מי יודע מתוך כמה אינסופיות גלקסיות, כן? שאנחנו חיים בתוכה, הוא כמו גודל כדור הארץ, ביחס לכל הגלקסיה שאנחנו חיים בתוכה, הוא כמו שטח של אות אחת בוורד, גודל 12 במחשב, ביחס לכל שטח ארצות הברית. זה, הכדור הארץ זה יחד לגלקסיה שאנחנו חיים בה. אני יודע כמה גלקסיות בכלל, אנחנו מבינים. כן? לא נתפס. אז הצורה, העוצמה של האינסופיות, וגם זה, מי שלומד את הסודות, הוא יודע שכל המגושמות שתמצא בעולם, כולל כל החלל כולו, הוא רק המדרגה הנמוכה ביותר שבעולם הכי תחתון שיכול להיות. במימד אחר, בתפיסה אחרת, שאליה האדם כן יכול להגיע על ידי נשמתו ושכלו האלוקית, הוא יכול להגיע למעלה מגשמיות העולם הזה. וגם שם יש כמה וכמה עולמות, כן, כמובן. אז כשאדם פתאום מבין את זה, מקבל קצת פרופורציה, בפרט שלומדים חסידות. אז הוא אומר לעצמו, רגע, עם מה אני מתעסק? זה כמו ילד קטן שמשחק עם אוטו צעצוע. תגיד לו, בוא, תביא לי את האוטו הזה, ניתן לך, איזה אוטו טוב יש היום? אני לא מבין יותר מדי, מרצדס, זה טוב עדיין, נכון? לא, עדיין חזק, נכון? מרצדס, נכון? בטוח, נכון? אחד החזקים. בוא, ניתן לך מרצדס. לא רוצה. שלי. מה, תשחרר את זה רגע שנייה, אני אתן לך רכב, הנה מפתחות. לא רוצה. למה? מה הוא מבין? באותו הקטן, שמתחיל לקלוט כמה שזה מצחיק. הוא משליך את המכונית הקטנה, זאת אומרת, תביא את המרצדס שהבטחת, איפה זה? לא, בשביל זה תצטרך לעבוד, אנחנו נגיד לו, נכון? אותו דבר פה. ככל שאדם מתחיל ללמוד ומתחיל להבין בעצם באיזה מציאות נמוכה אנחנו עלולים להתעסק. ומבין שיש לו אפשרות להגיע באמת רחוק בתפיסה, עד כמה שרק יעלה ויתאמץ. אז הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אני מוכן לוותר, תביא את המפתחות למרצדס. הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו תעבוד. הנה, יש לך פה ספר, בבקשה. שום דבר לא נסתר פה, כל הנסתר נתגלה, אבל לעבוד צריך. לכן, זה יראה, זה התבוננות שמובילה ליראה. אבל אנחנו צריכים תמיד שיהיה לנו שתי דברים, נכון? יראה ואהבה. לא מספיק יראה. אדם שקודם מסתכל רק כמה הוא קטן, כמה הוא אפס ביחס לגדולה הזאת, יכול חס ושלום אפילו להגיע לרגשי נחיתות. למרות שזה לא יקרה באלוקות, אבל על כל פנים, יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא רק בתוך נמוכות. בפרט כיהודי, צריך לעבוד את השם בתשוקה ואהבה ושמחה, נכון? וזה עוד התבוננות שצריכה להיות תמיד, אפילו רוב הזמן, שמובילה למה? לאהבה. אז הוא נותן פה דוגמה. יראת השם במוחו צריך בשביל להיות סור מרע. דאורייתא ודרבנן, גם האיסורים של התורה, שבוודאי צריך להתרחק מהם בכל הכוח, ככל שאדם מתחיל להבין עד איך שהקדוש ברוך הוא נתן לו כלים כאלה ותורה נפלאה כזאת, אז הוא אומר לעצמו, ייתכן שיש לי כאלה כלים להתעסק עם האלוקות, ואני מפספס אותם, אז הוא מתחיל לשמור קלה כבחמורה. כמו שאדם בעסק שלו, ישמור על כל הכללים וכל כלל הבטיחות אם הוא אדם חכם. נכון? ישמור על כל החוקים של איך שיקבל את השכר בצורה הכי טובה, וידקדק בכל שעה שהוא עבד ובכל דבר שרק צריך, נכון? לא ייתכן שלא, אחרת הוא יפסיד את כל מה שהוא עובד. ככל שהוא יותר מסור, הוא יעשה את זה בדקדקנות יותר. דרך זה, ככל שאדם מבין שהתורה היא צינור להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, הוא מתחיל לדקדק בכל המצוות שבה. קלה כבחמורה, בין אם זה מדאורייתא, מהתורה הכוונה, בין אם זה מדרבנן, שזה דברים שחז"ל גילו לנו ולא כתובים בפירוש בתורה, אלא נלמדו ב13 דרכים שהתורה נדרשת, והיה צריך לדרוש את זה מהם. ותלמוד תורה, כן, ואהבת השם בליבו, ההתבוננות השנייה היא סוג של התבוננות, ויש הרבה סוגים כאלה, שמולידים אהבת השם בליבו. איך האהבה דולקת בלב?
על ידי שאנחנו מתבוננים בדברים המעוררים את האהבה. מה הם הדברים המעוררים את האהבה בדרך כלל? כאשר אדם מתחיל להתבונן בזה, שמעיקר הדין, ובאמת, באמת לאמיתו, מה לנו ולקדוש ברוך הוא? נחשוב רגע בשכל הגיוני. מה לנו ולקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אין סוף. אנחנו לא מסוגלים בכלל בשכלנו האנושי לתפוס את המושג אין סוף. כל המתמטיקה נלאית כל כך להתעסק עם האין סוף, ועד שצריכים ליצור מציאות כזאת שגם היא מופיעה בקבלה, שנקרא צמצום, נכון? מצמצמים, וזה משיק לאפס, עד שזה מתאפס, או... זה... כי איך אנחנו לא יודעים להתעסק עם האין סוף באמת. האור האלוקי נקרא אין סוף ברוך הוא. הוא באמת האין סופי האמיתי. האור שלו זה האין סופי האמיתי. הוא למעלה מאין סוף גם. הקדוש ברוך הוא אפשר לדבר עליו, לקרוא לו בשם כזה גם כן. מה לנו ולאין סוף? הרי אפילו אנחנו ביחס לנמלה, תראו לעצמכם שאנחנו עכשיו נחליט, שאני אחליט להיות מלך על נמלים. מה דעתכם? בטוח הייתם קוראים פה למישהו שישפז אותי, נכון? איזה בן אדם הולכת מלך על נמלים? למה? מה? אני לא ראוי להיות מלך עליהם? מה? יש לי בטח שכל יותר מפותח מהנמלה, לפחות ברוב העניינים שאפשר לפעול איתם בעולם. אני לא מדבר על התכונות המיוחדות שלה. יכול להוביל אותה, אני יכול למצוא לה אוכל בקלות יותר מה שתמצא, לכאורה. יש לי כמה כיגרות לחם, אני יודע. למה שאני לא אהיה מלך של כל הנמלים, אסביר להם איך לעשות? מה רע? התשובה שזה לא בערך בכלל. זה שתי דברים שונים לחלוטין. גם לו יצויר שבאמת אני נעלה מהם, נניח רק לצורך העניין, זה עדיין שתי דברים שונים לחלוטין. נמלה ובן אדם, זה לא אותו דבר. הקדוש ברוך הוא אין סוף, שברא את הכל מגדול ועד קטן. מה, להגיד לנו שהוא מלך מלכי המלכים, שלומי מלך מלכי המלכים, מה מלך מלכי המלכים? על מה אתה מדבר? זה משהו הרבה מעבר לגודל שהשכל שלנו יכול להקל. אלא מה? הקדוש ברוך הוא צמצם את אורו ואת תורתו ואת כל העניינים, ואולי קצת כדי לחדד יותר את הנקודה. בתחילה שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, הכל היה פה רק אין סוף אחד. כך מתחיל בספרי הקבלה, כך מתחיל עץ חיים בשער הכללים, שער עיגולים ויושר, סליחה, שזה תחילת הלימוד האמיתי של עץ חיים. עץ חיים זה כתבי הקבלה, כתבי האריזל. ושם כשמתחילים הספרים הללו, אז מסופר שהכל היה רק אור אין סופי. כמובן הכל משל, כל מה שנגיד עכשיו זה בקיצור נמרץ, כי צריך הרבה שנים כדי ללמוד את הספרים האלה. הכל היה רק אור אין סוף. מה זה אור אין סוף? כלום לא היה יכול להיות חוץ מאורו של הקדוש ברוך הוא. שרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולמות הללו, מאיזושהי סיבה, צמצם את האור אין סוף לצדדים, כן, כמובן זה סוד גדול, איך אפשר להגיד צדדים ואין סוף, זה הכל סודי סודות, אני לא אמשיך להגיד לכם שכל דבר צריך ביאור, אבל נשתמש במשלים האלה פשוט וזהו. הוא צמצם את האור אין סוף לצדדים, ונוצר עיגול באמצע הכל, בסדר? עיגול קטן באמצע כל האין סוף, בסדר? העיגול הזה, ממנו הקדוש ברוך הוא סילק את האור. סילק את הגילוי, אור זה גילוי. והמקום הזה נשאר נסתר. כן? ואז נוצר בתוך העיגול הזה המון חושך. לא חושך אמיתי, רק חושך נראה. ואז הקדוש ברוך הוא הכניס בתוך הכדור הזה חוט קטן מאוד של אור, אבל עוצמתי ביותר, שחודר את כל הכדור הזה. ויכול להאיר גם את כל הכדור הזה. אבל כדי לגעת בחוט הזה, אדם צריך לגלות אותו. אנחנו נמצאים עמוק במקום התחתון ביותר שרק אפשר לתאר, הנסתר ביותר שרק אפשר לתאר בתוך הכדור הזה. זה איפה המקום שנמצאים בו כל מה שאתם יכולים לתאר רק בעצם. בעולמות העליונים יותר, קצת יותר קרובים לגילוי של האור הזה. זאת אומרת, המשחק הזה שכולם אוהבים לשחק אותו, מילד בגיל שנה, אולי אפילו לפני שנה, ועד אדם בגיל 120, אתם יודעים מה זה המשחק הזה? אתם יודעים מה זה? קוקו!
באמת המשחק הזה הוא משחק מאוד עוצמתי, מאוד קבלי, מאוד סודי. לכן כולם מתלהבים ממנו תמיד, איך הילד הקטן וזה, למה? בסדר, מה, אתה כזה קטן, שאתה בן 100 ואתה תשחק את המשחק הזה? כי יש בו משהו מאוד עוצמתי. תכלית הבריאה נמצאת במשחק הזה. רק שבאמת זה לא משחק, זה הרבה מעבר לזה. והוא הגילוי וההסתר של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא הסתיר את כל המציאות. וברא ברואים כל כך מגוונים שכולם בעצם הם סוג של הסתר. כי הכל זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, ככל שמבינים את העניין. והוא בא על ידיים רק על ידי גילוי לעולם שלנו הנמוך, כי אם הקדוש ברוך הוא מגלה את עצמו כמו שהוא, לא היינו מבינים כלום, לא היינו מעכלים כלום, לא היינו יכולים לעמוד בזה בכלל, כן? על דרך משל, כמו אבא שרוצה ללמד את הילד שלו איזשהו דבר, ובא ואומר לו אותו כמו שהאבא מבין את זה. הוא בא לילד בן שנה ואומר לו, אתה חתיכת יצור אלוקי, בוא נלמד גמרא. מה יגיד לו הילד? אבא! אם הוא יודע לדבר כבר בגיל שנה, מה אתה רוצה בכלל? מה דיברת? אבל כשאבא יורד ומצמצם את עצמו לתוך המציאות של הילד הקטן, אומר לו, תגיד אבא. גם אם הוא מכוון בזה כוונות גדולות, אין בעיה, הוא יכול לכוון בזה את אבא הילאה של חוכמת האצילות, אבל הוא מדבר איתו בשפה שלו, אז הוא מתקשר איתו. הקדוש ברוך הוא מכל העולמות האלה שעכשיו סיפרתי לכם, ברא את כולם בשביל תכלית אחת. כך הוא בא בכל הספרים הקדושים. בשביל להתחבר ולגלות בבני ישראל, שאותנו הוציא ממצרים, ביד חזקה ובזרוע נטויה. מי שמבין עניין עכשיו כבר מתחיל להבין, שכשאנחנו אומרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, זה לא גילוי של הכוחות שלו. הפוך. מה הקדוש ברוך הוא צריך? אנחנו צריכים להוכיח שהוא יכול לנצח את מצרים. העוצמה שאנחנו מדברים עליה פה, זה שהקדוש ברוך הוא צמצם את האור שלו, להתלבש בלבושים נמוכים וקטנים, ולהזיז את העם ימינה ולהזיז אותו שמאלה, ולהוכיח למצרים ולהוכיח לנו, לא, בהתלבשות כזאת שהיא כל כך נמוכה, שאנחנו מסוגלים להבין. כי אם הקדוש ברוך הוא היה מעלים את מצרים, לא היינו מדברים על מצרים ויצוץ ורחבו רמה וים וכו' וכו'. כל מה שאנחנו בעצם מתפעלים, אתם מבינים את מה שאני מסביר, כן? אנחנו מתפעלים, מי שמבין עניין, הוא לא מתפעל מגדולתו של הקדוש ברוך הוא בניצחון מצרים. נו ודאי, הוא ברא את כל העולם, הוא יכול להעלים את הים ברגע, הוא לא צריך להזיז אותו הצידה. הוא לא צריך להביא רוח קדימה, זה הגדולה שאנחנו מעלים את הקדוש ברוך הוא בעומק של הדברים, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כל כך עד שהוא מדבר אלינו דרך כל ערוצי הצמצום, ואנחנו יכולים לראות את זה כנס ולא שזה יישאר למעלה ממה שאנחנו קולטים. כמו אבא שלא מסתפק רק לבוא לילד שלו ולהגיד לו אין שום בעיה, אתה לא סידרת את החדר, אני מסדר לך אותו בשנייה בלי שתדע. לא, מראה לו שהוא מסדר לו את החדר, וזה שמים במקום כה, וזה שמים את הקובייה פה, אתה רואה את זה עושים ככה, והנה אני מרים את היד, ואני מזה את הרגל. אפילו זה אבא עשיר מאוד, שיכול להביא בשנייה עוזרת שתסדר את הבית או עוזר, הוא בכל זאת בא ומראה לילד שהוא מסדר, והוא מארגן, כדי שהילד יבין כמה אבא אוהב אותו ואכפת לו ממנו. אותו דבר הקדוש ברוך הוא מראה לנו, שמאיזושהי סיבה יורד עד אלינו, מטפל בנו. כשאנחנו רואים את זה, מה מתעורר אצלנו? אהבת השם. אנחנו רוצים להתקרב אליו, זה הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים להגיע אליו. כל העולמות כולם לא שווים את זה, ולנו הוא נותן להגיע אליו, כיהודי, ומה זכיתי? אז יהודי מתחיל לשאול, למה זכיתי לזה, ולמה דווקא בי יש נשמה, למה בגוי אין נשמה? מה הסיבה? מה, זה לא גאווה? למה? הוא מבין שיש לו גם חובות, הוא מבין שיש לו גם זכויות. הוא מתחיל להבין מה הוא עושה פה. אבל יותר מכל הוא רוצה להתקרב לאלוקות, הוא רוצה להתקרב להשם. ואז מתעוררת אהבת השם בליבו. אהבת השם בליבו בחלל הימני בחשקה וחפצה לדבקה בו. הוא רוצה לדבק בקדוש ברוך הוא, הוא רוצה לעזוב את הכל. אבל איך אפשר לעשות את זה? לא על ידי לעזוב את הכל. רק על ידי קיום המצוות
שדווקא נעשים פה בעולם בצורה גשמית, על ידי עבודה ועל ידי כסף שצריך לתת תרומה, וצריך לקנות תפילין, וצריך להכיל ילדים, וצריך להקים משפחה, ועל ידי דיבור, ועל ידי מעשים, ועל ידי כל מה שצריך לעשות בעולם הזה דווקא, על פי תורה ומצוות. גם מדאורייתא וגם מדרבנן. ותלמוד תורה שכנגד כולן, שזה התלמוד תורה, למה הוא נאמר כנגד כולן? כי ככל שאדם לומד יותר את התורה הקדושה, הוא יותר מבין מה הוא עושה פה ומה הוא צריך לעשות. ולמה הוא כנגד כולן? מכיוון שכשהאדם לומד תורה הוא יודע באמת איך לעשות את המעשים ועושה אותם יותר לעומק. אז אנחנו למדנו היום שהעיקר בעבודת הבינוני זה להתבונן בהשם. זה קשה מאוד. לא קל להתבונן בהשם. גם אדם שיודע שצריך להתבונן בהשם, רוב היום נמשך אחרי ענייני העולם הזה. אז איפה מתחילים להתבונן בהשם? איפה מתחילים לעשות את התרגול הגדול הזה? בתפילה. כשאדם לומד תפילה, בתפילה שלו, אז הוא לאט לאט לומד, קודם כל האותיות התפילה הן מאוד מאוד מסודרות, מאוד עמוקות, מאוד קדושות. ככל שאדם לומד לשים בפה שלו את אותיות התפילה ולהכיר את הפירוש שלהם ואת הכוונות שלהם, אז התפילה כבר גורמת לו לראות יותר את השם. ועל ידי זה להוליד יראה ממה שלא טוב, ואהבה למה שכן טוב, להשם בכבודו בעצמו. לכן עיקר ההתבוננות הזאת שעליה אנחנו מדברים, על ההתבוננות, מתחילה בתפילה. אדם שהתפילה שלו מכוונת, יש לו תפילה בכוונה, היום שלו נראה אחרת. אדם שמתפלל אוטוסטרדה, ככה גם זה נראה היום שלו באותה צורה. גם כן אוטוסטרדה בדיוק. אדם שבתפילה שלו יש לו קצת לימוד לפני התפילה, הוא מתכונן קצת, הוא לא בא ישר נוחת לתוך התפילה, בום, טרח! כבר עם התפילין, רץ בתפילה, הוא לא הספיק להרגיש שהוא יתפלל. הוא בא קצת לפני תפילה, חצי שעה לפני תפילה, מתיישב קצת על לראות אלוקות קצת, להתבונן בהשם קצת. הוא מגיע לתפילה כבר, הוא נוחת למקום אחר לגמרי. אחר כך, אחרי התפילה, הוא לא רץ ישר לעבודה, הוא נוחת לאט לאט, כך כתוב בספרים הקדושים, שצריך קצת ללמוד קצת דבר הלכה או גמרא, כדי להושיב את התפילה, לרדת לאט לאט לתוך ענייני העולם. ואז היום שלו נראה אחרת לגמרי. זה עולם אחר לחלוטין. זה לא אותו יום וזה לא אותו עולם. זה משהו אחר. חסידות לפני, המלאכה אחרי. כן, חסידות לפני. אנחנו ברוך השם מקיימים את זה פה בבוקר. לומדים פה חסידות לפני תפילה, כל יום חול. חסידות לפני תפילה או זוהר לפני תפילה, פנימיות התורה, חצי שעה לפני תפילה, 5:45, וב-6, בערך, ב-7, פחות או יותר, כן? אנחנו לא מדייקים למתי מסיימים. בערך ב-7, לומדים גמרא. ככה כולם פה יוצאים אחרי שעה וחצי של התחזקות לעולם. אז העולם מלשון נעלם, העולם הוא מלשון נעלם. כל עניינו של העולם זה להסתיר את השם. זה תפקידו. התפקיד שלנו כיהודים לגלות את השם בתוך העולם, בתוך העלם. כשאדם יוצא אחרי 1.5 שעה כזאת של התבוננות לעולם, הוא יוצא אחרת לגמרי. זה לא אותו דבר. וזה העיקר, אדם שרוצה לנצח את הנפש הבהמית ולזכך אותה ולרכך אותה ולעבד אותה ולתקן אותה, צריך שתהיה לו התבוננות בדברים המעוררים את האהבה ואת היראה, על ידי שהוא מרוכז באלוקות. בהמשך, בשיעור הבא נלמד מה קורה עם אחד שאין לו כל כך יכולת להתבונן חזק. בסדר? אוקיי, כמה אנחנו? ברמן מגיע. חכה, מנון. אולי יונתן, אולי רק נכבה את זה, שכבר חיבית את זה? יישר כוח.